אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לנו מנס סקאי. לפני שנתחיל אני רוצה להתקן אתכם שיצא אפדייט למשחק לפני, בדיוק לפני כמה ימים, שקוראים לאפדייט הזה הבייסי אני חושב. והאפדייט הזה בעצם נותן לנו אפשרות לבנות כל מיני דברים מגניבים מתחת למים, שזה פחות או יותר כמו סבנוטיקה כזה מבחינת עיצוב הבסיס והכל, ובעצם יש שם דגים חדשים וכל מיני לוט ודברים ממש ממש מגניבים שהם הוסיפו, ואנשים כבר שיחקו ואמרו שזה ממש מגניב. אני ממש מקווה שיצא גם לנו לחקור איזשהו כוכב שיהיה בו רק מים, שנוכל לשחות מתחת למים, להיות מתחת למים, לבנות דברים מתחת למים. זה יהיה ממש ממש מגניב. עכשיו למשימה של היום, לסרטון של היום יותר נכון, יש לנו לדבר עם הבחוץ שכזה. אני אצא רגע מהספינה. אגב, נראה לי יורד פה גשם, אם אני לא טועה. אבל הגשם הזה הוא גשם ירוק, זה שכאילו חומצה כזה. אז זה קצת מסוכן. אני מקווה שפה אולי לא יהיה לי. זהו, אתם רואים, אם אני עומד כאן, בעצם החיים שלי לא יורדים, כי אנחנו כאילו בתוך המבנה. מה זה הדבר הזה? גלקטיק טרייד טרמינל. תאמת, אני רוצה לראות מה יש לו בכלל, מה הוא מציע לי. אולי אני אוכל לקנות איזה משהו. אגב, אם אני כבר מדבר על דברים לקנות, קודם כל אני אכנס לכאן. עכשיו, אנחנו נמצאים במערכת כוכבים חדשה. לכל מי שפספס את הסרטון הקודם של No Man's Sky, אז אני מזכיר שאנחנו בדיוק הגענו למערכת כוכבים חדשה, ו... הקונפליקט לבל במערכת הזאת היא קונפליקט לבל היי, שזה בעצם אומר בסופו של דבר שמתישהו ונגד מישהו אנחנו נצטרך להילחם פה. אני פשוט רק לא יודע מי ומה, כי אני עדיין יחסית חדש פה, וזה פעם ראשונה שגם עברנו למערכת כוכבים חדשה. ובנימה זאת אני רוצה לראות אם הוא מוכר לי כל מיני שדרוגים לנשק. אני רוצה בעצם לבנות נשק, כאילו לאקדח שכבר יש לי, אני רוצה לבנות נשק שהוא יוכל לראות גם, לא רק לעשות מיינינג, וגם לתוך הסטארשיפ שלנו אני רוצה גם להתקין שם מערכת נשק, שאם פתאום נהיה בחלל, ואני לא יודע איזשהו מישהו יתקוף אותנו, אז בעצם שאני אוכל להתגונן. הקטע שאם אני מסתכל פה, אני לא רואה פה שום דבר שקשור לשדרוגים. יש פה בעיקר, אתם רואים, מטל פלייטינג, סטארשיפ, לאנץ' פיול, מיקרו פרוסס, או כל מיני שטויות כאלה שתכלס אני לא חושב שאני כל כך צריך. הוא גם מוכר דורט, שזה כאילו חצץ. ותראו שהוא הולך יחסית הרבה, כאילו... הוא ב-69.8% בעלייה, ושזה נראה לפחות. כן, אבל בכל זאת, אנחנו נבדוק מה יש לנו כאן. איפה זה היה? באקססיוט. אני חושב למכור את הגופ הזה. בואו נראה אם אני יכול כאילו למכור אותו. זה סתם תופס לי מקום וזה כאילו משהו שאין לי שימוש בו. Sell items from your inventory. אז אני רוצה ככה, אני רוצה למכור... איפה זה היה? סולט, קופר, פיופרייט. הנה. רסידול קופ, משהו כזה. זה נמכר ב-2555, שזה יחסית נחמד. אתם רואים, יש לנו 306,000 יוניטס, שזה יחסית נחמד. אבל אני לא רואה פה שדרוגים, אז מה שאנחנו נעשה, בזמן הבא שאנחנו נהיה בתחנת חלל, אז שם אני אנסה לשדרג את הנשק שלי. עכשיו רגע, היה לנו לדבר עם הבחורצ'י כזה. קורפורל. איך קוראים לו קורפורל? מה? חשי? חשי, אוקיי. בואו נראה מה המשימה שלו. טייק בלופרינט. ניו פרודקט פורמולה לורד, אנטי מטר. אוקיי חברים, זה ממש טוב. קראפט טכנולוגי קומפוננט. אז בעצם מה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו, אנחנו יכולים... אוי, יש לנו גם משימה חדשה, אבל לפני זה
אנחנו בעצם יכולים לבנות עכשיו, או יותר נכון לייצר אנטי מטר, ש... זה ממש לא עולה הרבה, כפי שאני רואה, כאילו זה צריך קרומטיק מטל, שזה ממש לא בעיה, וקונדנס קרבון שאנחנו יכולים להשיג את זה באיזי פיזי, אנחנו פשוט לוקחים קרבון ואנחנו הופכים אותו בריפיינר הזה, הופכים אותו בעצם לקונדנס, שכרגע יש לי 13 אבל זה לא משנה כל כך, והקרומטיק מטל יש לי 29, למזלי אנחנו, עד שאנחנו נקפוץ בין כוכב לכוכב, זה ייקח יחסית הרבה זמן, אז אני לא צריך כל פעם לבנות את האנטי מטר הזה, אז זה ממש נחמד. אגב, מישהו גם רשם לי בתגובות שהבחורצ'י כזה, שאתם רואים שאני משחק איתו, שנראה כמו טנוס, למרות שהצבע הזה לא הכחול, נראה כמו טנוס. אז מישהו רשם לי בתגובות שהוא נראה מכוער, ו... נכון, הוא נראה מכוער, אבל כל האנשים פה, כאילו, שאני יכול לשנות אליהם, הם לא כולם נראים יחסית טוב. ואל תדאגו חברים, הבחורצ'י כזה לא יישאר איתנו הרבה זמן. בעוד כמה פרקים אני אחליף לאיזושהי דמות אחרת, אז אין לכם מה לדאוג. עכשיו בואו רגע נגיע ללוג. אני רוצה לראות מה המשימה הבאה שלנו. Craft a warp cell. Condensed carbon. To make warp cell, first craft antimatter. Get a 50 condensed carbon. זהו, זה המשימה שלנו להשיג warp cell, אבל אני בתכלס לא צריך את זה. טוב, אז כעיקרון אנחנו צריכים קונדנס קרבן. עכשיו, יש לי קרבן רגיל, אני לא זוכר. קרבן רגיל. יש לי 140, אז מה שאנחנו נעשה חברים, אנחנו... רגע, שאלה, לפני שאני ממשיך הלאה. אני רוצה לראות אם אני יכול לשים את הדבר הזה. אני יכול! וואו, אוקיי, אז בואו ניקח את ה... איפה זה היה? קומיוניקיישן, הנה הריפיינר, אני אשים אותו פה. איזה מגניב שאני יכול לשים אותו בתוך המתקן כאן ואני לא צריך לצאת החוצה, וככה זה גם לא יורד לנו חיים, שזה ממש מגניב. עכשיו בואו נטעין את זה בקונדנס קרבן. נשים פה קרבן רגיל. לא, שיט, מה עשיתי? לא, אל תגידו לי. איזה מפגר אני. שמתי את כל הקרבון שלי בתוך הפיול הזה. ג'יזוס, טוב. אם אני אשים את זה כאן. זה יעשה לנו רק 14 קונדנס קרבן? וכמה אני צריך? אני צריך 20. אז בינתיים שזה מכין לנו... או, אוקיי, רגע. זה כבר מוכן. אז אני אקח את זה, נשים את זה בתוך האקססיוט. וכמה אמרנו שיש לי? יש לי 14. אני אשאיר את הריפיינר פה רגע לשנייה, ואני אנסה ללכת ולעשות קצת מיינינג. אני רוצה להשיג קצת קרבון. מעניין אם אני יכול להשיג את זה. יו! איזה, תסתכלו, איזה מגניב, אני לא צריך לצאת מכאן. אני יכול לעשות פשוט מיינינג ככה. זה אשכרה מגיע עד לשם. וואו. וואו, איזה נוח זה חברים? אני חושב שבגלל שכאילו שדרגתי את, את המולטיטול שלי, הרי קנינו חדש לא מזמן, אז אני חושב שהוא פשוט מגיע למרחקים הרבה יותר גדולים, שזה ממש מגניב. אז אנחנו נעשה כך, אנחנו נשים עכשיו את ה... זה לא הקונדנס, אני צריך את הקרבון הרגיל, נשים כאן. אני אכין 10, זהו, נעשה סטופ. נשים את זה בתוך האקססיוט, נחזיר את זה לאקססיוט. ועכשיו אני מאמין שאני יכול כבר לעשות קראפט לאנטימטר. כן, הנה. פיול דה הייפר דרייב. פיול דה הייפר דרייב פרום אינבנטורי. טאב טו קוויק מניו אקס. מה, אני צריך כאילו לבחור את הוויקל? לא, מה אני עושה? Create Antimeter Housing. זהו, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אני פספסתי את זה לרגע. בשביל זה אנחנו צריכים Ferry Dust. Ferry Dust אנחנו משיגים מאבנים בעיקר. אני רוצה לראות אם אני יכול להגיע לאיזשהו אבן מכאן מבלי לצאת למטה. מה אתם אומרים?
קטע שאני לא רואה פה שום אבן בסביבה, יש את האבנים שם. יו, אני אשכרה מגיע גם עד לשם? לשם אני כבר לא מגיע. יו, לכאן אני מגיע. ג'יזוס. יש פה יצור חדש. בוא נעשה סקן לבחורצ'יק הזה. אקזוטיק, אנפרייד. היילי אינטליג'נט, לא נראה לי שהוא תוקף, אז ממש נחמד. בואו ניקח עוד קצת פרי דאסט. יש לי 70, אני חושב שזה אמור להספיק לי. אנחנו נחזור רגע לכאן. נשים את הפרי דאסט. לא, סליחה. אני צריך... לבנות את זה פשוט ככה, כן, לא רוצה לשים את זה בריפיינר, לרגע טעיתי. עכשיו נלחץ על... אני לא זוכר איך התקנתי את זה. פשוט לחצתי ככה וזהו, הנה. הוורפ סל שלנו מוכן. ואני צריך רק איכשהו להתקין את זה. Use the tab to quick menu. עכשיו, אם אני לוחץ על... קראפט מור, מוב אנד סטאק, דיסקארד. השאלה איך אני מכניס את זה כאילו לתוך ה... לתוך החללית שלנו. אני רוצה לראות אם אולי ככה אני אוכל להתקין את זה. אם אני אכנס לטכנולוגי, הנה, כן. הייתי חייב להיכנס לטכנולוגי. וזהו, אני חושב שאנחנו צריכים להשלים את המשימה. Make your way into space. למה אבל? אני לא רוצה להגיע לספייס, רגע. רשום פה Warp to another system. Use the quick menu to access galaxy map. אבל אני לא יודע למה הוא רוצה שאנחנו נעשה את זה, אנחנו בדיוק בפרק שעבר הגענו למערכת הכוכבים הזאתי, אז למה אני צריך פשוט לקפוץ עכשיו לעוד אחד? אני, הלו, אני לא רוצה. מה שכן, אני רוצה קצת לחקור את האזור הזה. כי אנחנו מקבלים גם כסף על החקירות האלה. אני אלך רגע לככה ואני אעשה את זה פשוט... זה משהו שונה, אז אני צריך לחקור את זה בנפרד. אוקיי, אז נתנו 500 יוניטס. אפשר גם לעשות לזה סקן. גם 500. מה זה שמה? קרגו דרופ? לא, אבל הירוק הזה מעניין מה זה. אתם רואים יש שם אחד כזה ירוק? זה סודיום. אוקיי, לא משנה. דרך המשקפת זה היה נראה ירוק, אז חשבתי אולי זה מינרל חדש או משהו? עכשיו השאלה... אם אני כבר פה, אני רק רוצה לראות כמה הדבר המפחיד הזה עולה. בכמה הוא מוכר את זה. הוא בטח מוכר את זה בכמה מיליונים. Make an offer on the starship. Oh my god, יש לו 31 סלוטס בתוך המקום הזה. Adaptive armor C-grade. בסדר, לא רע. Effective, מה זה? טרסטרס? אין לי מושג מה זה. בואו נבדוק כמה זה עולה, סתם לזה. 17 מיליון יוניטס. אתם רואים, אצלו זה 31 סלוטס, אצלי זה 15. הדמג' שלו יותר גדול, השילד שלו יותר גדול, ההייפר דרייב שלו מחזיק לו יותר זמן. זה גם נראה מסיבי, אתם רואים? תראו את שלי, קטנצ'יק כזה עלוב, ואת שלו. מעניין אותי לדעת אם יש פה עוד משהו לעשות. מה שאני יכול לעשות, אני יכול לקחת, סליחה, אני יכול ללחוץ על Z, לשים את הסיגנל בוסטר, ולראות אם יש איזה משהו שאני יכול לחקור, לפני שאני עוזב את הפלנטה הזאת. אוקיי, Outpost Signal Online, הכל Online, Locate Nearby Structures, Input Navigational Data, אני לא רוצה כרגע.
בוא נעשה לוקייט nearby structures, נראה אם יש איזה משהו שאפשר בעצם להגיע אליו. נראה לי יש משהו, אני רואה את זה כבר בצבע כחול. הנה, זה מה זה? ביקן, אוקיי, אז בואו נגיע לשם. נעשה את זה פיק-אפ. כמה זמן זה נמצא מאיתנו? 348 U. אני אקח את הסטארשיפ שלי, אני אגיע עם סטארשיפ לשם, למרות שאני לא חייב, אבל... זה יחסוך לנו הרבה זמן. כרגיל, כמעט התנגשתי. תמיד בהמראות יש לי בעיה עם הסטארשיפ הזה, הוא כאילו משתגע כזה. כאילו, הסנסיטיביטי שלו יחסית... רגע, טיפה הלכתי יותר מדי רחוק. לא, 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 אל תיפול. בואו נעשה פשוט אי וזהו. לא רוצה לשבור את הסטארשיפ. לא עשיתי בזה שום דבר, זה עדיין רחוק, אבל לא משנה, נגיע לזה ככה ברגל. מה זה הדבר כחולצ'י כזה? Jetpack Power Surge Detected. אוקיי. מה שתגיד, אח יקר. אוקיי, הגענו לכאן, Destination Reached. וגם הסנטינל בא. למזלי הסנטינל פה, לפחות בכוכב הזה, הוא... לא ממש תוקף וכאלה. דווקא פלנטה לא ממש רעה, חברים. מיינו סאטלמנט דיטקטד, אופה. מה זה, מה שמעתי שמה? מה שמעתי? מה זה, נראה לי הבחורים האלה. שמעתי משהו הולך כזה מאחוריי, אני לא הבנתי כבר מה זה, אמרתי אולי תוקפים אותי? טוב, מה תביא לי כאן בתוך הדבר הזה? שום דבר? גק רליק אחד. מעניין מה זה? עוד אחד, כמה זה עולה? 23,000, טוב, לא רע. לא רע, אפשר למכור את זה. זה מה שאני אעשה אחר כך. איון בטרי. סודיום, נחמד. אוקיי, זה אני צריך אטלס פס, אני לא יכול לפתוח את זה. אז אין טעם. עכשיו, איפה המיינור סטלמנט הזה? הוא נמצא 14 דקות, וואו. אז אנחנו נצטרך... קודם כל ניקח את האוקסיג'ן. אז אני אחזור עכשיו לסטארשיפ שלי, ואנחנו נגיע לשם בטיסה, כי זה נמצא 14 דקות מאיתנו. זה כאילו נמצא על הכוכב, אבל זה פשוט נמצא בצד השני של הכוכב, שזה ממש כאילו וואו. אוקיי, חברים, בואו ניכנס. לאנץ' טראסט על 0%. וואי, נצטרך להכין את זה. בפעם הבאה שאנחנו ננחת, אני אהיה חייב להכין את הלאנץ' פיול, כי נגמר לנו הדלק. מקווה שהוא לפחות יוביל אותי עד לסאטלמנט הזה. אנחנו כבר מתקרבים עוד 20 שניות. לא יודע, זה מקודם זה היה נראה לי כאילו זה ממש נמצא רחוק. אולי כאילו ברגל זה היה 19... כאילו 14 דקות, סליחה. ובסטארשיפ זה פחות. או שיט, יש פה אבן, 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 תיזהר. ג'יזוס, פחד אטומי. אוי, יש פה גם משטח נחיתה. קצת ירד לי החיים על משהו, אני לא יודע ממה זה ירד לי בדיוק. אוקיי, מקווה שאין פה משהו מפחיד. אני לא חושב שאמור להיות משהו מפחיד. היי, וואטסאפ? מה נשמע? או, מה זה? 9 סלוטס. זה עולה 364,000 יוניטס. לא, זה לא שווה לי, אני בדיוק שדרגתי את שלי. אגב, כמה אצלי? אצלי זה 6 סלוטס. אוקיי, אז
זה קצת יותר טוב, יש לו יותר מקום, אבל שמתי לב שאני לא כל כך משתמש במקום הזה של המולטיטול. אז כרגע זה לא הכי נחוץ לי. יש פה לוט לקחת או משהו? לרוב במקומות האלה יש לוט. אבל לא נראה לי שיש כאן משהו. רגע, זה יציאה. זה גלקטיק טרייד טרמינל. אז בואו קודם כל נמכור, לפני שאני מדבר עם הבחורצ'יק שם על הכיסא, אני אמכור את כל מיני דברים שאני לא צריך, רק ניפטר מהם. איפה זה היה? זה לא. הנה, הגק רלי כזה. לא חושב שאני צריך אותו, אז אנחנו נמכור אותו. מיקרו פרוססור אני אשאיר עליי, אני מאמין שאנחנו נצטרך אותו בשביל משהו. וזהו כעיקרון, לא נראה לי שיש לי עוד משהו להיפטר ממנו. יש את הרסטד מטל הזה, הג'אנק הזה, בואו נמכור אותו גם. זה כאילו, בתכלס זה כאילו זבל. אבל הזבל הזה עולה יחסית כסף. אנחנו כבר מתקרבים כמעט ל-400,000 יוניטס, שזה נייס, נייס. מה קורה בחורצ'יק? כזה עשה לי עם היד, כאילו לך מפה. I don't feel in danger and... אוקיי, אני לא אקרא את זה, hang over the multi-tool. רגע, שנייה, הוא רוצה להוציא... הוא כאילו רוצה להביא לי מולטיטול? לא הבנתי. To turn and lift when the creature points towards my multi-tool. They bark with concern and make a motion to suggest that I should hand it over. הוא רוצה להביא לי מולטיטול, אבל אני לא יודע איזה מולטיטול הוא ייתן לי. Hand over the multi-tool. אני לא יודע אם אני צריך להביא לו את המולטיטול שלי, או שהוא צריך להביא את המולטיטול שלו אליי. כי מה שרשום לפי ההודעה, הוא צריך להביא את המולטיטול שלו. הבעיה שאני מפחד לקחת אותו, כי אני לא יודע איזה, באיזה מצב הוא יהיה. Refuse to relinquish the multi-tool. לא יודע מה עשיתי. אוקיי, המולטיטול שלי עדיין עליי. אמרתי לו שאני לא רוצה, וכאילו... זה נראה כאילו זה היה בחירה נכונה. כי הוא עשה לי כזה עם האצבע. ולמדתי מילה חדשה גם, בשפה שלו. עכשיו, הבחור שכזה, מעניין... היי, בוסאפ. מה אתה מוכר? כרגיל, אני לא מבין מה אתה אומר. Offers a blueprints for upgrades. אוקיי, זה אולי אני צריך. Trade nanite clusters. Purchase components. בואו נראה קודם כל מה הוא מוכר כאן. מיקרופוססור אנטימטר, לא מעניין. מה זה אחר הזה? קובלט מירור, אין לי מושג. סודיום. לא מעניין. סלוויץ' טכנו, אין שום דבר לקנות. בואו נראה את זה רגע. Waypoint Recycle Multi-Tool Upgrade. לא, אבל זה של ה... זה ש... לא, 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 זה לא טוב. אני לא רוצה upgrade למולטיטול. הייתי שמח לקחת את ה-upgrade ל-exosuit, אבל אני רואה שאנחנו צריכים ranked 3. אז אני לא יודע מה זה בדיוק. Hazard Protection Upgrade. זה דווקא נחמד, זה עולה 120 ננד קלאסטרס. זה יחסית יקר, אבל זה נותן לי 20% יותר הגנה במקומות שהם, למשל כשזה חם מדי או קר מדי. לא, סליחה, נראה לי אני מטעה אתכם. רגע, מה רשום פה? Hazard Protection. זה כאילו נגד לא קור וחום, אלא נגד כל מיני דברים מסוכנים. לא חושב שזה כל כך שווה לי שיפ, לא, לא. לא, אני אוותר על זה בינתיים. אין לנו כל כך הרבה ננט קלאסטרס, ואני לא ממש יודע איפה אני משיג אותם. אז אני חושב שאנחנו סיימנו כאן.
אלא אם כן יש פה עוד איזה משהו. הנה, יש את הבניין הזה. אני כמעט פספסתי את הבניין הזה, זה נראה אפילו כמו שתי בניינים קטנים כאלה, השאלה איך אני מגיע אליהם? אה, הנה, יש פה דלת. אוקיי, שלום שלום. נתן לי רק 7 ננט קלאסטרס, איזה מניאק. איזה קמצן. נביגיישנל דאטה, תודה רבה. חיים, אני לא כל כך צריך את זה, זה מה זה? אה, זה צ'ר. אני יכול לשבת. לא רוצה לשבת, בוא נעבור הלאה, יש פה עוד מבנה, נכון? אם אני לא טועה. בוא נראה מה הוא מציע לי כאן. צ'ק סטוק טרנספר. 998 סליחה. חשבתי זה ננט קלאסטרס וזה יוניטס. לרגע, אני ממש הייתי שמח. אבל זה היה לחינם. רגע, זה אני לא יכול להתעסק עם זה, נכון? לא, גם זה אני לא יכול. זהו, תכלס אין לנו פה עוד שום דבר לעשות עם זה, אז בואו נצא מכאן. מה שאנחנו נעשה עכשיו לפני שאני אסיים את הפרק, קודם כל הדמג' משינרי, אני לא רוצה, אני לא טורח להתעסק עם זה. זה אף פעם לא מועיל לנו בשום דבר. מה שכן, אני אעשה עכשיו סייב וצ'ארט. שזה ישמור לי את הנקודה הזאתי. וזהו חברים, אני אסיים פה את הפרק, בפרק הבא אנחנו נמשיך למערכת כוכבים, סליחה, לא למערכת כוכבים הבאה, אנחנו נעבור לפלנטה חדשה, ונחקור שמה. אז זהו חברים, סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.